בשאר ימי עצמות, חוץ מתשעה באב יום הכיפורים, מובא בפוסקים שבעל הנפש יחמיר להחמיר את כל ההחמרות של תשעה באב יום הכיפורים גם בשאר עצמות. זאת אומרת, להפסיק ולא לאכול מבערב, ולא ללכת עם נעליים, ולא לרחץ וכדומה. אבל מה? הפוסקים כותבים שהמנהג הוא להקל בכל הדברים הללו. בקשר להתקלח במים חמים, אז כתוב בכל זאת שלא להתקלח כל הגוף במים חמים, אלא כן בן אדם מצטער, מזיע, מלוכלך וכדומה, לילדים כמובן אפשר להקל. אותו דבר בקשר למוזיקה ותספורת, לא לעשות מוזיקה ותספורת ביום צום. בקשר לשוט, לשחות במים, אז כתוב בפוסקים לא לשחות במים ביום צום. לילדים שוב אפשר להקל במצב שאין בזה שום סכנה וזה בצורה בריאה ונכונה, מותר לעשות זה ביום צום. הספרים כותבים שבן אדם צריך להיזהר לשלוט בכעסו ביום צום.